פרק י"ז, טוב בת חרבה ושלווה, מבית מלא זבחי ריב. עבד משכיל ימשול בבן מביש, ובתוך אחים יחלוק נחלה. מצרף לכסף וחור לזהב, ובוחן ליבות אדוני. מרע מקשיב על שפת אבן, שקר מזין על לשון אבות. לועג לרש חרף עושהו, שמח לעד לא ינקה. עטרת זקנים בני בנים, ותפארת בנים אבותם. לא נבל לנבל שפת יתר, אף כי לנדיב שפת שקר. אבן חן השוחד בעיני ועליו, אל כל אשר יפנה ישכיל. מכסה פשע מבקש אהבה, ושונה ודבר מפריד אלוף. תחת גערה ומבין, מהכות כסיל מאה. אך מרי יבקש רע, ומלאך אכזרי ישולח בו. פגוש דוב שקול באיש, ואל כסיל באיוולתו. משיב רעה תחת טובה, לא תמוש רעה מביתו. פותר מים ראשית מדון, ולפני התגלע הריב נטוש. מצדיק רשע ומרשיע צדיק, תועבת אדוני גם שניהם. למה זה מחיר ביד כסיל? לקנות חוכמה ולב עין? בכל עת אוהב הרע, ואח לצרה ייוולד. אדם חסר לב תוקע כף, עורב ערובה לפני רעהו. אוהב פשע, אוהב מצה, מגביה פתחו, מבקש שבר. עיקש לב לא ימצא טוב, ונהפך בלשונו, ייפול ברעה. יולד כסיל לתוגה לו, ולא ישמח אבי נבל. לב שמח יטיב גאה, ורוח נכאה תייבש גרם. שוחד מחק רשע ייקח, להטות אורחות משפט. את פני מבין חוכמה, ועיני חסיל בקצה ארץ. כעס לאביו בן כסיל, וממר ליולדתו. גם אנוש לצדיק לא טוב, להכות נדיבים על יושר. חוסך אמריו יודע דעת, וקר רוח איש תבונה. גם אוויל מחריש חכם יחשב, אותם שפתיו נבון.